אנחנו ממשיכים עם עניין אחר. בעידן האנטי-אייג'ינג, עיכוב תהליכי הזקנה וטיפוח הפכו לחלק בלתי נפרד משגרת חיינו. הטיפולים מתפתחים, מתחדשים, והאפשרויות שעומדות עבורנו בעניין הזה הן אינסופיות. בדיוק בנושא הזה נשוחח כאן עם יפית רפאל, שלום לך. שלום. אמרתי שיש סוג של מהפכה באנטי-אייג'ינג, את מסכימה עם העניין הזה? בהחלט. במה היא מתבטאת? היום כל התעשייה של הקוסמטיקה עובדת בעצם על רעיון של לנסות ולעכב את תהליכי ההזדקנות הטבעיים שמתרחשים לנו בעור. כל הרעיון זה לייצר פעולות שהגוף היה מבצע בגיל צעיר ולבצע אותם שוב. תהליכי ההזדקנות מתחילים אצלנו בערך מגיל 35, הפסקת ייצור הקולוגן, ירידה באיכות האלסטין של העור וכו'. ובעצם כל התעשייה של האנטי-אייג'ינג היום עובדת על פיתוח של טיפולים ומוצרים כהשלמה לטיפולים בבית, להשלים את הפעולות האלה ולחדש את העור ולבצע אותם. כשאנחנו מדברים על העור, תמיד מדברים על משהו חיצוני. זה גם, הטיפול הזה עושה גם משהו פנימי? זאת אומרת, זה לעור גם בוודאי. כן? איך זה עושה את זה? אנחנו מדברים היום על מגוון רחב של טיפולים שבעצם מחדירים חומרים חיוניים או גורמים לעור לייצר חומרים חיוניים כמו ייצור מוגבר של קולגן בעזרת טיפולי המזו-אומגה תרפיה, שבעצם... לא הבנתי כלום, מה עושים עוד פעם? איך עושים את זה? איך מחדירים קולגן? לא מחדירים קולגן, בעצם גורמים לעור לייצר אותו מחדש. איך? בעזרת טיפולים כמו מזו-אומגה תרפיה. מה זה? מזו-אומגה זה טיפול שמבוצע על ידי דקירות קטנות של העור, זה נשמע מפחיד, אבל זה ממש ממש לא כואב. טיפול שדוקר את העור בין 1,500 ל-2,000 דקירות על כל שטח הפנים והצוואר. על ידי הדקירות העור באופן אוטומטי מייצר לנו כמות מוגברת של קולגן, בעצם שמשפר לנו את האלסטיות, משפר את הגמישות של העור. הנה, אנחנו רואים את הדקירות, לא רואים שהיא צורחת מכאב. לא, טיפול באמת לא נורא, נעים לחלוטין. יש אזורים שהם טיפה יותר רגישים, אבל באמת יוצאים בלי סימנים אפילו. יש דקירות, אבל זה בלי סימנים לחלוטין, לא דם, לא כלום. בעצם זה סוג של איזה מסאז' עמוק כזה, משהו שהוא מעורר... זה סוג של החדרת חומרים עמוקה. עכשיו רגע, הדקירה הזאת גם מחדירה חומרים? היא לא רק מעוררת? כן, אתם רואים, יש מזרק כזה מחובר למכשיר, וזה בעצם מחדיר חומרים כמו חומצות אמינו, חומצות הילרוניות, ויטמינים ומינרלים. כל מה שהעור בעצם מחסיר במהלך השנים, אנחנו מחזירים חזרה לתוך העור, כשהמטרה העיקרית זה בעצם ייצור הקולגן. זה ההיילייט הכי גדול שיש בתחום. כמה טיפולים כאלה אני צריך לעשות כדי להגיע לתוצאות? אצלך? עזבי אצלי, יפית, עזבי אצלי. אצל האוכלוסייה כולה. מתחילים בערך, תלוי בגיל, 35 אז זה פחות, ככל שאנחנו מתקרבים לגיל 50 וכולי, כבר מדובר על סדרה של 10 טיפולים, כשמתחילים טיפול אחד לשבוע, ואז מרווחים את הטיפולים. גברים עושים את זה? בוודאי. הטיפול הזה משולב גם עם טיפול נוסף של חמצן, שבעצם מחדירים גם חמצן טהור לתוך העור, ואז העור מקבל את כל האיכויות שהוא בעצם זקוק להם בטיפול אחד. כשאת מתבוננת בפנים, איזה אזורים הם בעייתיים? איפה עיקר הבעיות? אצל נשים? אצל נשים, אצל גברים. אצל נשים האזור הזה הוא מאוד בעייתי. כשמתחילים לעבור את גיל 50 יש נפילה מאוד חזקה כאן, ואז קו הלסת הולך לאיבוד. זה נורא יפה האזור הזה. באיזה סדרה זה שיש... נו, כשמדברים כל הזמן על האזור הזה כאזור... סתם, אין לי מקביל, אני חושב. נכון, היה אחד שהיה לו חולשה רק תן לו צוואר שמות. אז אמרת אזור הצוואר, איזה עוד אזורים? אזור העיניים מאוד חזק, רואים אותו, כל אזור המצח שמתחיל ליפול. עצמות הלחיים שלאט לאט הולכות לאיבוד. תגידי, אם אנחנו צריכים, יפית, להתמודד מול הרעיון, למה? למה לנו? אנחנו כולנו גדלים, מזדקנים, תהליך טבעי, למה לצאת לקרב הזה בכלל? זה לא לצאת לקרב, זה פשוט למנוע את זה מלהתרחש. לא צריך לצאת לקרב בעניין הזה. זה נעים, זה בלי תופעות לוואי, אפשר לעשות את זה בהפסקת צהריים. היום זה כבר לא ללכת לסכין ולרוץ ולשבת חודש בבית עם תופעות לוואי ותחבושות. היום זה ממש בהפסקת צהריים, בשעת צהריים, בהפסקה, בוא לעשות טיפול ואתה מחדש את כל הפעולות של העור, אתה נראה נפלא, מרגיש נפלא. זה כיף, זה כיף. יפית, כיף לדבר איתך. תודה רבה. תודה רבה.